חדשות ספורט יום שבת 21 באוקטובר, היום יחלו משחקי המחזור השמיני בליגת העל, שעה 20:30 בערב, שידור ספורט אחד, מכבי חיפה מול ביתר ירושלים. לפני המשחק ביתר ירושלים מקום שני עם 14 נקודות, ולפני המשחק מכבי חיפה מקום שישי עם 11 נקודות. במשחקים נוספים שיום במחזור השמיני בליגת העל שיתחיל היום, מכבי נתניה מול עירוני קריית שמונה, בני יהודה מול מועדון ספורט אשדוד, הפועל עכו מול הפועל רעננה. מחר יימשכו משחקי המחזור השמיני בליגת העל במשחק בין הפועל אשקלון למכבי פתח תקווה ובני סכנין מול הפועל חיפה. ביום שני ינהל המחזור השמיני בליגת העל במשחק בין הפועל באר שבע למכבי תל אביב. כדורגל, היום במשחק מרכזי בליגה האיטלקית נפולי מול אינטר. כדורסרגל, היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית ברצלונה מול מלגה. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל גלבוע גליל מול מכבי תל אביב. וכמו כן היום בליגה הישראלית בכדורסל הפועל תל אביב מול הפועל ירושלים. כדורסל, קורטס שרלס סיים את תפקידו בקבוצת הפועל ירושלים ומשוחרר מקבוצת הפועל ירושלים. כדורסל, נאחל לו המון הצלחה בהמשך דרכו. עד כאן חדשות ספורט, שבת שלום לכולם ולהתראות.